העולם הטכנולוגי לא מפסיק להדהים אותנו. טלסקופ שרואה למרחק 10 מיליארד שנות אור, מעלית שעולה קילומטר בדקה, מסך HD ענק בגודל 1275 אינץ', מערכת ניווט משוכללת לרכב. הדבר היחיד שיותר מדהים מכל ההמצאות האלה היא העובדה שחברה אחת אחראית לכולן. מיצובישי אלקטריק, קונצרן האלקטרוניקה המוביל בעולם, האחראי למאות פיתוחים וחידושים טכנולוגיים. במיצובישי אלקטריק מאמינים שכדי להוביל שוק צריך כל הזמן להתקדם ולהמציא אותו מחדש. וזה בדיוק מה שמיצובישי אלקטריק עושה מאז 1920 בתחום מיזוג האוויר. עם פיתוח טכנולוגיית האינברטר, טכנולוגיית ה-VRF, ייצור של למעלה מ-30 מיליון יחידות מיזוג בשנה, מחזור מחירות של מיליארדים בשנה, במעל 140 מדינות ברחבי העולם, וכל זאת בזכות שמירה על אותם סטנדרטים גבוהים כבר 95 שנה. עליונות טכנולוגית, שאיפה תמידית להיות בחזית הטכנולוגיה כדי לשלוט במזג האוויר. הבטחת איכות המוצר, ייצור במפעלי החברה בעזרת רכיבים יפניים ברמה הגבוהה ביותר. אמינות, פיתוח מערכות ייצור מהמתקדמות בעולם המאפשרות אוטומטיזציה מושלמת ואמינות מקסימלית. בקרת איכות קפדנית, בדיקה עצמית מחמירה של כל מוצר ומוצר הרבה לפני שהוא מגיע לצרכן הסופי. חשיבה ירוקה, הקפדה על מזגנים חסכוניים באנרגיה ובעלי רמת זיהום מינימלית. חברת אקונטק, נציגתה הבלעדית של מיצובישי אלקטריק בישראל, מחויבת לסטנדרטים הגבוהים והבלתי מתפשרים, המאפשרים לכם ליהנות מתמיכה הנדסית וטכנית, רחבה ומקצועית. ממרכז הדרכה מתקדם, ומשירות זמין ואיכותי. אז כשאתם בוחרים מזגן של מיצובישי, תהיו בטוחים שלא בחרתם רק מזגן. בחרתם בקונצרן האלקטרוניקה המוביל בעולם. מיצובישי אלקטריק, חזק ממזג האוויר.